אז מה קורה בני אנוש כשאני פה VOX ואני פה בעוד סרטון חדש. אני יודע שלא העליתי והיה לי כמה בעיות הרבה זמן. זה היה בגלל שהטלפון שלי לא עבד, אחרי זה הייתי בחופשה וכי הייתי חולה אז לא ערכתי את הסרטונים. תשמעו גם בצילומים שטיפה השתעלתי, אבל הכל בסדר. אז אל תזכחו לשים לייק, סאב, תצפו את הסרטון, תכתבו תגובה ואנחנו מתחילים את הסרטון. ודרך אגב, משהו מאוד חשוב, אנחנו עכשיו עושים את התיבות. אז כן, כפי שאתם רואים אנחנו כאן, אבל הם עשו גם שכולם באותה רמה? כן, כולם הם לא טוב ברמת 9. אוקיי, ריקו. אתה רואה, אני התחלתי כאנג'לו, אני ריקו עכשיו, ראית? אתה רואה איזה מטורף זה. מה שמבאס, אני לא הכי טוב עם ריקו, כאילו... אני כזה סבבה איתו. הרגתי אחד. אני הורג עוד אחד. כמעט הרגתי את השני. פשוט עומד פה, יורה ואני איכשהו פוגע. הרגתי, ואני עומד למות. הרגתי אותו. הייתי מה? אתה הולך לקנות תיבות? הרגתי מישהו ומתתי. לא. כן, גם אני לא הולך לקנות. למרות שזה מה שאמרת על הביצים, ואז קנית, כן. צחוק. קניתי רק אחד, אחי. רק 2. וכאילו, קנית אחד והשני, ואתה קנה את השני? כאילו... או משהו. כזה, על היום הראשון... אני ציירתי למה כי אני התבאסתי כי היה לי מסעות חרדה מיד. כזה, על היום הראשון, גבע קנה מיליון כאלה. טוב, בואו עכשיו נעשה חיסול. אוקיי, גם יש לך את זה בחיסול, נכון? נכון, וייפ אאוט. אני צריך לבוא ולהרוג ולעשות לכם איל. להציל אתכם. אבל אתם מתים כל כך מהר, אחי, שאי אפשר אפילו בכלל לשים את הגלידה. איך רפלקסים של אלוהים. דניאל, אתה כושל. איך הצלחתי לעמוד, בדיחות. הנה, רואה הבדל בין מישהו טוב למישהו גרוע. אתה מתת בזמן שאני הרגתי. זהו, בזבז הכל עליי. אימא'לה. אני אתה מת פעמיים. דניאל. מה, המג לא עושה כלום. המג לא עושה כלום, תראה. עדיין לא מצדיק את זה שאתה אפס. מה? יואו, המג חזר לחיים. אתה לא יכול עכשיו לדפוק משחק אחד מול 3 10 פעמים, אחי. ראית, הצלתי אותך. אני מתקיע לכם לא מתיתי פעם אחת. אימא'לה. לשמור אתכם. תהרגת. לא! איך פספסת את זה? לא... מי שמת ראשון גיי. גיי, מלודי גיי, סתם. יש לכם מזל. אני שחקן כוכב, ינום. אני עשיתי להם וואן ויטרי כמו כל הסרטונים האלה של הטריירדים ואני עשיתי להם וואן ויטרי עם דיינמייק ואני עשיתי להם ג'ילה איך אני עשיתי להם? דניאל, תבוא לאמצע, יחד לך מפקיע. אני מפקיע נסיע. הלכתי לתקוף. זה שאתה לא תקפן, זה כבר משהו אחר, והוא מת. למה נכבה לו המוח? שלום לכל הצופים והצופות. אנחנו בעוד סרטון חדש. רואה שם ביירון עם 9. מה המשמעות לעוד סרטונים בחיים? מה אתה מסמל עלינו? מה אתה מסמל יא חתיכת הומו? מה אתה מסמל? בוא על המאני. מה אתה מסמל? בוא תפוק אותו. על 8, יש לנו... זה מה שבריק שלי מגיע אלינו מינוס. שיט, אין לנו אינטרנט. לאינטרנט... אוקיי, חזר לי. יש לנו שיקוי נגד הביירון. דפקתי איתך. הרגנו את הביירון.
אני עשיתי לכם טילה. יש לו 10, לא שמתי לב. אתה בא קודם על המייג? טילה. איזה חומרו. וואו, זה אפס. איזי. תמות! אני אקרא לדוד ולמושיקו. היי מלא. אלוהים ישמור, הוא פשוט התאבד עלינו. אז... אחי, אני לא מבין למה אנשים עושים דברים נכים. בסוף גם אני נדפק מזה. אני יכול ללכת, ואני שעה נלחם מול מישהו, ואז פשוט קיט בא אליי, קופץ עליי, והוא מת איתי. מה זה נכון. זה כאילו, לקיט יש משאלת מוות, אחי, והוא לוקח אותי איתו, אחי. כן. כזה אתה נלחם נגד האיש העוגיות עם 15. הוא רוצה לקחת מישהו איתו בן זונה. וואו, זה היה קל. תפסיק לקפוץ. אולי זה קל מדי. טם. אולי זה גיי. הלאה, ביי דרקו. יואו, אחי, הוא אחד. I'm so in love with וואי, הוא חזר, לא ראיתי שהוא חזר לחיים. you. Oh my fucking god, my dear way. תרפא את עצמך. לפעמים אחי, אתה מת כאילו... בלי להסס אתה מת. הייתה איזה מגניב אני, נכון? נכון מגניב? When you look over your shoulder. אוי, שיט, יש שם מיקו וזה ברמת 9. אתה עושה, הסתגעת. וואו. איזה אפס. נוב. תשרוד את זה, אתה מסוגל. ברור שאני שורד. הוא לא שורד, אני לא שורד. אני כן שורד. עבדתי עליך. זה עכשיו יש פה... אתה שורד. פירקת אותו או שהוא ברח? פירקתי אותו והוא ברח. תמשיך להתאבד עליהם, דניאל שמה. זה לא היה התאבדות. ראית איזה גאון אני? הייתי גאון, הייתי... אוי, אחי, מה הוא מתקיף אותנו יש פה דרקו. דרקוש. מציק. דניאל, אבל דניאל. יש פה כיף. יש פה פריקי. אני שחור. יש לך 17, אין לך שיקוי להפסיד, אל תדאג. אלא אם כן פתאום יבוא לך מיקו עם הייפר צארד. And you look over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I look at you like... Yeah. No, אבל דניאל, למה אתה בורח ממני? כי ראיתי הרבה דברים מפחידים. אומייגאד, אני לא מבין אותך באמת. ראיתי, מלא. מגיע לך, באמת מגיע לך. למה שתברח ממני? תסביר לי. אני ראיתי דברים מאוד מפחידים. ואתה בא ואתה עולה למעלה. ואתה רואה אותו מפעיל גאדג'ט ואתה ממשיך לעלות. מה אני יכול לעשות בסיטואציה הזאת? אני ברי, אחי, אני גם 5,000 HP, הוא דפק אותי בשנייה. אחי, ואז אתה פשוט הולך, ואתה לא בודק שיחים גם. ואז, אתה מת, אוי, איזה באז, הרס לי משחק. היינו אמורים להיות מקום 3 שני, ובסוף אנחנו מקום 5 בגלל דניאל והמשחק המטורף שלו. עוד פעם אתה בורח ממני. עוד פעם! טוב, אבל איפה אתה? יואו, סופר... איפה אני אמור לראות אותך? על הראש שלי? אתה יודע. שים את זה בסרטון. הנה, פתחתי מצלמה סופ. הנה, מעולה. אז עכשיו אחי, אתה צריך לצלם אותי כשאני מקלל אותך, סבבה? זה מספיק טוב. חברים, אתם מוכנים? אני עומד לפתוח את התיבה הראשונה שלי היום. אתם מוכנים? תיבה מספר 1.
Ladies and gentlemen, are you ready? אוהב אותך. כשף. יש לי עוד 5 דברים, איזה כיף. יואו, מה מכפילי יש לך דברים? יואו, בלינג. חשבתי אתה מחוסר בדברים, למה כי אתה עני. שתי יהלומים. חברים. יואו, אתה משפחה. תראה מה קיבלתי. אהבה. יואו, קיבלתי משהו מגניב. קיצור, תגיד הרבה ביפ. שנייה, לא, אבל אני לא רוצה לקבל אותך. עומרי, אה, תסתכל על הפרופיל. תסתכל על הפרופיל שלי רגע, אוקיי? בוא תראה מה קיבלתי. מה קיבלת? תסתכל בפרופיל. תמונה הכי מפגרת. אין למדנו פשוט. אוקיי, אנחנו עכשיו פה. בוא פה. יש פה מורטיס עליהם אני דיינמייק. בוא דילה, בוא דילה. אימא'לה מה אני עשיתי לאנשים פה. אימא'לה מה אני עשיתי. רק אני אבל נכה עם פאקינג אל פרימו. ואני מרטש. איזה מיס. יואו, יש כאן פוקו. הרגתי מישהו. פוקו איז קוקו. מה פלוקו. יכולתי לעשות? הייתי פוקו. איזה מניאק. הוא גנב לי את הקיל הזבל הזה. הוא תלמיד, אני נמור. לא. רק עכשיו הוא גם פוקו. אמת. פוקו קשה אחר. כולם גונבים לי את הקיל, זה לא פייר. אתה מוסיף לי עוד צנזורה על העריכה, אתה מוכן להפסיק? לא. יואו, אני ספיי. לא. אתה אומר. אני אל פרימו. כבר עברתי מספק לי אל פרימו. אין אנשים יותר גייז ממך, דניאל. מה? אל פרימו זה דמות כל כך טובה, כל כך איכותית. אבל זה קשה איתו, אני אחי, פה. אני אל פרימו. סליחה, פרנק. מה? ילדים, אני מתחנן, אני זעקתי להשם שתפסיקו להדריך, אתם תסתכלו עליהם. יואו, תקשיב רגע, עומרי. קיבלתי 7 דברים בתיבה. דקה, כמה תיבות פתחת כבר? זה תיבה במשתמש השני שלי. יואו, יש לי כבר משהו זוהר. יואו, קיבלתי סקין למורטיס. יואו, איזה סקין מגניב. יצא שאני זה חרא על זה. ואם אתה תתרזרז איתי גברים, אז אתה יודע שאני לא בגד השנים. שם את רק ברור שאני כן, אבל אני אוהב שאתה אומר שאני בכלל בקשר במקס. ואני תמיד במרפסות צועק לבנות, אני פוחד. אני אומר לאלוהי ישיג אותם מוללות, תפסיק להתקרב לדות קטנות שאין בנות 4 לפחות. ומתי שאתה נוגע, אני יודע שאתה כבר לא אכפת לך להיכנס למעצר. אבל אמא שלי מהדמות הזאת שלוחצת על גאדג'ט, ואז היא פשוט נעלמת, מופיעה לך על המסך, ואתה כבר מת ב100%, ואתה צועק כמו ילדה קטנה, כי שיחקת כמו מטורף כל המשחק. אני בכיתי לשמיים שהדמות הזאת תפסיק לשחק כמו פאקינג היא תפסיק להופיע על גאדג'ט ולצאת מן הסניחים. זה הגאדג'ט הכי נו סקיל במשחק. אז כן, חברים, אנחנו פה, אני פה עם עומרי, הוא עכשיו באמת עומד לצידי ולא בדיסקורד. כן. אימא יש פה קיט כוס. כי הוא עדיין שונא את קיט. ספוילר, יהיה משהו על קיט בהמשך. דיס על קיט. אוי, פאק. ואנחנו פותחים פה תיבות! אתם מוכנים? אבל אתה חייב לדבר חזק כדי שישמעו אותך. אוי, הבן
תדבר חלש. אוי, אוי, אוי. סרט שלו. אחי, בוא נדבר על אני זה. עדיין חולה, כמובן, כמו... בוא נדבר על זה. כמו... אחלה סרט קיט. תיבה. אתה מוכן לתיבה? כן. מוכן לתיבה? כן. כן. כן, דדי. קיבידיטו. אי. 3. אי. ולא קיבלנו יהלומים. יאק. דיסקסטינג. יחס. אני לא מרוקד. תיבה מספר 2. אתה מוכן עומרי? אתה מוכן עומרי? כן, כן. קדימה. דקה באיזה? אוקיי, 4. אולי קיבלת איזה מהג'יימס? אולי... מהג'יימס. זה סיגה חמודה. בעצם אני אוהב את השיקה הזאת חמודה. למה אין צעקות? אז כן, אנשים, אנחנו פה, זה סוף השרטון שלנו. כפי שאם אתם רוצים להישאר ולשמוע את עומרי האהוב שלנו, שר שירים, אחד השירים ממש אהבתי את זה, אתם תשימו לב לזה מתי אהבתי, אבל אל תזכרו לפנק בלייק, לתת סאב, ועומרי תפסיק לקלל, כי זה מוסיף לי שעת עריכה, ואין לי כוח לזה. אז תעשו לייק, תנו סאב, ואם אתם רוצים להמשיך לשמוע, תהנו. ויאללה, נתראה בסרטון הבא. כי אני נלחם מול 2 ואתה נצח, כי אני הכי איו סיגמה במשחק. והביביה הזאת no skill, כי היא כזאת גרועה. אז אני אומר לך ביבי, זאת גרועה. Ladies and gentlemen, are you ready? מתי את לא אהבה שאת קיבלי סיגמה? אני מסתכל על הגיעה, אני מסתכל על הגיעה, ריזי ב7 שקל, מתחזרת בנון שנמר, אני מסתכל על הגיעה, אני מסתכל על הגיעה, דניאל אומר איך סוטה, אני אומר לא יתמים, דניאל אומר נגסתי אני תמים, אתה לא יודע בכלל מה קורה אתה לא יודע מה קורה בצד השני של המחשב. אוי לא, מה אתה עושה בצד השני של המחשב? מצלם אותך שעה. פאק. עכשיו בולטי עליי, זה נכר. הוא גם ככה עושה אותי ממישהו, זה לא עופר. אני רוצה לשחק את המשחק, אבל באז מרביץ לבאז אחר משיג את האולטי תוך שנייה. אני לא רוצה לקלל את הבן זו, לא רוצה לקלל את הבן. אם קפצתי עליה כי אני הכי אוהיוריז, והבנים אומרים שזה לא בסדר שיש לי את הכי אוהיוריז.